תודה רבה דוריה. שלום אדוני השר, מה שלומך? שלומי מצוין. יכול להיות שלא יהיה טוב. לא, האמת שלא יכול להיות, בטח לא עם קהל נפלא שכזה, ואני מבטיח שננסה להפוך את זה לכמה שיותר מעניין. הזדמנות מעניינת לדבר איתך, אדם שאמון על אחד הנושאים אולי החשובים ביותר שיש. אני לא יודע אם ראית את הסדרה שהעליתי השבוע על ערבים בישראל? לא נעים להודות, אבל לא. אז עומר הוא היחיד שלא ראה אותה כנראה השבוע, השר בר-לב. ואני רוצה לשאול אותך, אולי בהקשר של הדבר הכי משמעותי היום, או שמטריד, נדמה לי, האתגר הכי גדול שעומד מולך, יכול להיות שהפשיעה במגזר הערבי הגיעה למצב של איום קיומי עלינו כחברה? בדגש על איום קיומי? התשובה היא לא. היא לא הגיעה לכדי איום קיומי, אבל היא בהחלט מתקרבת לשם. ואני חושב שאת הבומבה בפרצוף כולנו קיבלנו בשומר החומות. אפשר לומר זה הפתעה אסטרטגית, הפתעה אסטרטגית למשטרת ישראל, הפתעה אסטרטגית לשבק, לממשלה, ופתאום, אתה יודע, זה היה קריאת השכמה כזאת, שפתאום ברור לכולם שכל מיני דברים שרצו להכחיש ולא להודות, שערבים הורגים ערבים, אז זה לא עניין שלנו ולא צריך לטפל בזה וכן הלאה. השוני הגדול שקרה אחרי שומר החומות, שכלל הציבור הישראלי, בעיקר היהודי, שהיה מאוד מאוד אדיש לרציחות ולפשיעה ברחוב הערבי, הבין שיש כאן בעיה לאומית. זה לא שחס וחליל אני אומר שגם אם לא היו מבינים, לא היה צריך לטפל בזה, היה צריך לטפל כבר לפני הרבה מאוד שנים בפשיעה בתוך הרחוב הערבי. אז תרשה לי לשאול אותך, לקראת מבצע שומר חומות הבא, אנחנו צפויים לראות דבר דומה להערכתך? שוב נראה מהומות, עימותים ואלימות בערים המעורבות? ראשית, אני מאוד מקווה שלא. אני מאוד מקווה, זה לא שאני מקווה, אני יודע שהמאמצים והמהלכים שאנחנו עושים בוודאי בחודשים מאז שאני שר לביטחון פנים, אבל בעיקר נמשיך לעשות אותם בחודשים הבאים, ינטרלו את החיבור שחווינו בו בשומר החומות בין פשיעה, שהיא פשיעה נקרא לזה במרכאות כפולות קונבנציונלית, לבין תופעות לאומניות כנגד קיומה של מדינת ישראל, או כנגד זכותה הריבונית של מדינת ישראל להיות הריבון במדינת ישראל. ואם אנחנו מזכירים את הנושא של פשיעה במגזר הערבי, שבאמת הגיע לממדים מפלצתיים, ואני רוצה תשובה כנה, יכול להיות שזה פשוט גדול עליכם, על משטרת ישראל? יכול להיות שזה הפך להיות, אמרתי, זה הגיע לממדים כאלה שאתם חייבים את העזרה גם של השבק ואולי גם של הצבא? תראה, אוהד, זה לא גדול עלינו, אבל מה שנכון, שבמשך שנים, רשויות האכיפה, המשטרה, משרד המשפטים, חקיקות כאלה ואחרות, לא עסקו בנושא הזה, והייתה שם הזנחה, מעבר להזנחה של הפערים החברתיים והפערים הכלכליים בין תושבי אזרחי ישראל היהודים לערבים, שזה בעצם הבסיס שעליו, לא הסיבה היחידה, אבל סיבה שחלק מהפשיעה עליה בדיוק גדלה, אבל הייתה התעלמות, והמטרה שלי ולשמחתי, ראש הממשלה נרתם לזה, ואיתו כל המשרדים הרלוונטיים, אנחנו לא נרתע, ואני אכניס את הידיים לאש ואתפוס את הגחלים, אני יחד עם המשטרה ועם המפכ"ל וכן הלאה. אתה לא צריך את השב"כ איתך. לגבי השאלה שלך, לגבי צה"ל והשב"כ, לגבי צה"ל העמדה שלי היא מאוד ברורה. אין מקום לצה"ל להתעסק, הוא לא צריך להתעסק, אסור שיתעסק במדינה דמוקרטית עם פשיעה, גם לא עם משפחות פשע. צה"ל צריך לשמור שלא יגנבו לו נשק מהבסיסים, צריך לדאוג לכך שביהודה ושומרון, ששם צה"ל הוא הריבון, שכל המפעלים שבהם מייצרים את הנשק, את הקרלואים וכן הלאה, שזה לא יקרה. אם צה"ל יעשה את זה, בזה מצוין. עם הכלים שיש לך, אתה יכול להתמודד היום עם הפשיעה במגזר הערבי, זה מה שאתה אומר, שורה התחתונה. התשובה היא חד משמעית, כן, עם תוספת אחת. אני חושב שהשינוי הגדול, איך אומרים, האסימון נפל,
משרד הבט"פ לבדו זה לא מספיק. משרד הבט"פ צריך את משרד האוצר, בתוך משרד האוצר את רשות המיסים, את הרשות למאבק בהלבנת הון, צריך את משרד הפנים בשביל להתמודד עם המכרזים שהגיעו לערים ערביות שארגוני פשע השתלטו עליהם, צריך כמובן את שר הרווחה שאחרי היום על הבדואים בדרום. אתה אומר אותם שיטות שעבדו מול המאפיה בארצות הברית יכולות לעבוד גם פה. חד משמעי. ברשותך עוד שאלה אחת לקראת סיום, אדוני השר. הזכרנו את הצבא, אתה היית מפקד סיירת מטכ"ל, ואני רוצה להשוות אותך להשוות איתך או לשאול אותך לגבי הנורמות שאתה מכיר מצה"ל, מהצבא, לבין הנורמות במשטרה. כי המשטרה זה גוף שבמובן מסוים איבד הרבה מהקרדיט שלו אצל הציבור. יש פער גדול באמת בין הנורמות בין שני הארגונים האלו? תראה, ראשית, זה שהמשטרה איבדה קרדיט בציבור, ובפרט בציבור הערבי, זה עובדה. זה עובדה שחלק מהדברים שאנחנו עושים, כבר עושים ונעשה עוד יותר, המטרה שלו לשנות את זה. אבל לגבי הנורמות, תראה, יש נורמות שלא קיימות בצבא. בצבא לא יכול, אלוף פיקוד בלי אישור של הרמטכ"ל לא יכול להתראיין ולהביע את דעתו באלף ואחד נושאים שחלקם לא קשורים לתפקיד שלו. במשטרה נוהג מזה שנים שכן, כמעט כל שוטר יכול להתראיין, לומר את דעתו וכן הלאה. יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות. אז אין ספק שחלק מהנורמות הן שונות. אני חושב שאת הנורמה העיקרית שקצינים, ובעיקר קצינים בכירים במשטרה, צריכים להבין שהאחריות העיקרית שלהם זה לגוף שבהם הם חלק ממנו, בשביל שהגוף הזה יפעל יותר טוב, וזה אומר גם... כי אתה לא מרגיש את זה לפעמים? וזה אומר גם הבנה שכולם נוסעים באותה אלונקה. ואם אחד יצא כנגד השני בצורות כאלו או אחרות, זה לא יוביל אותנו לשום מקום, זה גם לא יוביל אותם לשום מקום. למרות שמלחמות גנרלים זה משהו שקיים גם במקומות אחרים. נכון. השר בר לב, תודה רבה. תודה רבה. מאוד מעניין, תודה רבה.